יוסף היה צעיר כשהכל התחיל להתפרק. הוא היה חכם, יפה, מלא ביטחון, אולי קצת יותר מדי בטוח בעצמו. אבל זה לא היה הדבר שהאחים שלו הכי לא סבלו בו. מה שהם באמת לא הצליחו לסבול, זאת הדרך שאבא שלהם הסתכל עליו. יעקב אהב את יוסף באופן אחר. כולם ראו את זה. הוא דיבר אליו ברוך מיוחד, הקשיב לו יותר, ואז הגיעה המתנה. כותונת יפהפייה, מושקעת, בגד שכאילו צעק בלי מילים. זה הבן המועדף עליי. אף אחד לא אמר את זה בקול, אבל משהו מר החל להצטבר בין האחים. קנאה. בהתחלה הזאת הייתה תחושה לא נעימה, אחר כך מבטים, ואז שתיקות קרות. גם כשהגיעו מילים, הם היו קצרות, חדות, עקיצות קטנות. כל פעם שיוסף עבר לידם, הם הרגישו שהוא לא רק אח שלהם, הוא תזכורת מתמידה לזה שהם תמיד יהיו במקום שני. ויוסף לא עשה דברים שיעזרו לעצמו. לילה אחד הוא חלם חלום, ובבוקר הוא מיד ניגש אל האחים שלו עם נצנוץ בעיניים. תקשיבו, הוא אמר, כאילו משתף משהו חשוב. חלמתי חלום. ראובן אפילו לא הרים את הראש. זה בטח חשוב מאוד, הוא מלמל ביובש. אבל יוסף המשיך. כולנו היינו בשדה, כל אחד עם האלומה שלו, ופתאום האלומה שלי קמה, והאלומות שלכם הסתובבו סביבה והשתחוו לה. עכשיו כבר הייתה דממה. שמעון הרים אליו עיניים לאט. סליחה? מה? לוי גיחך בלי חיוך. רגע, אז בחלום שלך כולנו משתחווים לך? לא אמרתי שזה מה שיקרה, אמר יוסף. אבל הקול שלו לא נשמע כמו מישהו מצטנע. אני רק מספר מה חלמתי. כן, יהודה אמר בקור. ברור, סתם חלום. מאותו יום, משהו בהם התקשה עוד יותר. ואז כאילו זה לא מספיק, בא החלום השני. והפעם יוסף גם סיפר אותו לאביהם. חלמתי שהשמש, הירח ו11 כוכבים משתחווים רק לי. יעקב שתק לשנייה ארוכה ואמר, יוסף, אתה מבין איך זה נשמע? אבל האחים כבר לא שמעו את הטון של אביהם. הם שמעו רק עוד הוכחה למה שכבר הרגישו. יוסף לא רק מועדף, הוא גם חושב שהוא מעליהם. הימים עברו, אבל הכעס שלהם לא עבר. יום אחד, האחים יצאו רחוק עם הצאן, רחוק מאוד, ויעקב התחיל לדאוג. הוא קרא ליוסף ואמר, לך תראה מה שלומם, תבדוק שהכל בסדר ותחזור לספר לי. הוא לא שאל שאלות. אולי הוא באמת רצה לעזור, אולי הוא גם אהב את התחושה שהאבא בחר דווקא בו למשימה הזאת. ככה או ככה, הוא יצא לדרך. השמש הייתה חזקה, הדרך ארוכה, הוא חיפש את אחיו בשכם ולא מצא. המשיך לשאול אנשים עד שסוף סוף אמר לו מישהו, הם הלכו לעיר דותן. אז הוא המשיך. במרחוק, עוד לפני שהגיע אליהם, האחים ראו אותו. תראו מי בא, אמר שמעון. לוי הביט למרחק ואז אמר בקול יבש, או-הו, זה החולם. ברור שאבא שלח אותו לבדוק אותנו. יהודה כימת את מצחו. הם המשיכו להביט בו מתקרב, צעד אחר צעד. הכותונת שלו בלטה למרחקים, וכל מה שהצטבר בהם במשך חודשים, אולי אפילו שנים, עלה עכשיו בבת אחת. נמאס לי ממנו, אמר אחד האחים. לי נמאס כבר מזמן, ענה אחר. ואז מישהו אמר משהו שהיה פעם בלתי נתפס, אבל ברגע ההוא, זה כבר לא נשמע בלתי אפשרי. בואו נגמור עם זה, בואו ניפטר ממנו. הייתה שתיקה. לא שתיקה של הלם, שתיקה של מחשבה. ראובן הסתובב אליהם ואמר, מה הכוונה נגמור עם זה? אתה יודע בדיוק, אמר שמעון. אתם השתגעתם? ראובן לחש. אז מה אתה מציע? לוי התפרץ. להמשיך ככה? עם אבא שמסתכל רק עליו? עם החלומות שלו? עם זה שהוא בא לדווח עלינו? יוסף כבר היה קרוב יותר. אפשר היה לראות את הפנים שלו. ראובן חשב מהר. לא, הוא אמר, לא נעשה משהו שאין ממנו דרך חזרה. אז מה אתה מציע? יש שם בור, אמר ראובן. נזרוק אותו לשם ונחשוב מה הצעד הבא. זו לא הייתה התוכנית המושלמת, זו הייתה דחייה, ניסיון לקנות זמן. ובתוך הראש של ראובן, הוא כבר תכנן לחזור אחר כך ולהוציא את יוסף משם.
אבל האחרים זה כבר הספיק. כשיוסף סוף סוף הגיע, הוא אפילו לא הספיק לחייך כמו שצריך. שלום עליכם, אחי. שמעון תפס אותו ראשון. מה אתה עושה? יוסף נבהל. לוי משך ממנו את הכותונת. תוריד את זה. תעזוב אותי. אתה בא לבדוק אותנו, נכון? אחד האחים ירק את המילים. לא, אבא פשוט ביקש. כמובן, אמר יהודה בקור. אבא תמיד מבקש ממך. יוסף נאבק. די, מה יש לכם? אבל הם היו רבים ממנו, חזקים ממנו, כועסים יותר. ובתוך כמה רגעים הוא מצא את עצמו מושלך לתוך בור יבש. הנפילה לא הייתה עמוקה מאוד, אבל מספיק כדי שלא יוכל לצאת משם. הוא הרים את הראש בבעלה. השתגעתם? תוציאו אותי מפה. הפנים שלהם הופיעו מעל שפת הבור. ראובן, יוסף קרא, ראובן, תגיד להם. ראובן לא ענה. יהודה, שמעון, לוי, די, זה לא מצחיק. אבל אף אחד לא צחק, וזה היה הדבר שהכי הפחיד אותו. למעלה, האחים התרחקו מעט וישבו לאכול. ולמטה, בתוך החושך, יוסף הבין לאט לאט שזה אמיתי. אבל אני אח שלכם, הוא צעק. מישהו שומע אותי? אין תשובה, רק קולות מרוחקים של דיבור ואדישות. אחרי זמן מה, יהודה הרים את הראש. במרחק נראתה שיירה מתקרבת. כמלים, סוחרים, נראה שהם בדרך למצרים. הוא הסתכל עליהם ואז על הבור. יש לי רעיון, הוא אמר. שמעון הביט בו ושאל, איזה רעיון? להשאיר אותו פה זה טיפשי. אז, מה אתה מציע? שאל לוי. אז נמכור אותו. המשפט הזה נפל ביניהם בשקט. מה? תחשבו, יהודה אמר, ועכשיו כבר נשמע מאוד ענייני. אנחנו נפטרים ממנו, הוא נעלם. אף אחד מאיתנו לא צריך לשאת דם על הידיים. לוי אמר לאט, אתה מדבר על אח שלנו. יהודה הביט בו במבט חד. כן, ואני גם מדבר על זה שאין לנו דרך אחרת להיפטר ממנו. אף אחד לא אמר כן מיד, אבל אף אחד גם לא אמר לא. וזה הספיק. הם ניגשו אל הבור, קראו ליוסף לעלות, או יותר נכון, משכו אותו בכוח. ולרגע אחד, כשהוא הרגיש את הידיים אוחזות בו ומעלות אותו למעלה, הוא חשב שהם התחרטו, ולרגע קטן עלתה בו תקווה. אבל אז הוא ראה את הסוחרים. לא, הוא אמר מיד, לא. שמעון החזיק בו חזק יותר. די, אמר יוסף, והקול שלו כבר נשבר. די, מספיק, אני לא אספר לאבא כלום, אני לא אגיד מילה, נשבע, תעזבו אותי. לוי התחמק מהמבט שלו. יהודה, יוסף אמר ישירות אליו, תסתכל עליי. הייתה שם שנייה אחת, קטנה, שבה משהו כמעט זז בפניו של יהודה, אבל היא חלפה מהר מאוד. הסוחרים ספרו את הכסף, ויוסף, אח שלהם, נמכר כמו סחורה. כשהם לקחו אותו משם, הוא המשיך להסתובב לאחור, לחפש בפנים שלהם חרטה, מישהו שירוץ אחריו, מישהו שיגיד לעצור, אבל אף אחד לא בא. השיירה התרחקה, ויחד איתה גם העולם שהיה לו מאחור. אחר כך בא החלק השני של הבגידה. האחים לקחו את הכותונת, טבלו אותה בדם של עז, והביאו אותה אל אביהם. מצאנו את זה ככה, הם אמרו. יעקב לקח את הבגד בידיים רועדות, וברגע אחד הפנים שלו השתנו. לא, הוא לחש. אף אחד לא דיבר. לא. הוא לחץ את הכותונת לחזה, כאילו אם יחזיק אותה חזק מספיק, יכול להיות שהוא יחזיר את בנו. חיה טרפה אותו, הוא אמר בקול שבור. יוסף שלי. והאחים עמדו שם, שומעים את אבא שלהם נשבר, ושותקים. בזמן שבבית שלו הכל קרס, הרחק משם במצרים, הסיפור של יוסף רק התחיל. הנער שנמכר כמו חפץ, עמד להפוך לאיש החזק ביותר בממלכה. אבל זה כבר סיפור ליום אחר.